הנה, תשמע. לא, אנחנו לומדים היום. לא, לא לומדים, יש צער גדול. מה צער גדול? מה צער? היום חמישי, יום חמישי, לא יכולים ללמוד. מה? אין, אין. מה? יש שיעור של הרב גולדברג סחיטה. נו, להתחפשן, נו, אתם לא מבינים, עזוב, מילים מסובכות. לא, מילים מסובכות אם אנחנו לומדים באופן. בסדר. וואי, עזוב, חוטניק. לא, בסדר. תהיה בריא, תהיה בריא. איפה ספיין? ג'ושי ספיין! ספיין! ספיין!